התרגיל הספציפי הזה הוא מסכם של נושא ההשתלטות. אנחנו תכף יוצאים, חפק התחיל לעבוד. אנחנו עכשיו בעצם מתחילים לאסוף מודיעין על היעד, והכוחות תכף יתחילו לנוע לכיוון האיתורים ויקבלו מודיעין בזמן אמת. הם צריכים לאסוף מידע לפני פרוץ. לקחת את כל הבני הרובה לצד ולכוון אליהם את הנשקים. יש פה מטענים בתוך הבניין של מטעמי דמה, וצריכים גם להגיע עוקץ וסף. זה בעצם התרגיל המסכם מבחינת ההשתלטות. כמה כוחות מגיעים מכמה כיוונים בכדי לחלץ אותם. שקוטה זה לוחם שמורכבות התפקיד שלו מחייבת אותו במספר פרמטרים שעליהם אנחנו מכשירים, ואותם אנחנו מתרגלים בין היתר גם בתרגיל היום. אנחנו מחפשים חיילים שיכולת התפקוד שלהם במצבי לחץ הוא טוב, חיילים, לוחמים שהיכולת קבלת החלטות שלהם, מה שנקרא מצבי לחץ, היא טובה. משק לוטר למעשה צריך להיות הלוחם הכי טוב, כי הוא ילמד בסופו של דבר את אותם לוחמים מה צריך לעשות. במלבד כך הוא גם צריך להיות כזה שיש לו יכולת הדרכה על מנת באמת לעמוד בסימטון. אף אחד לא נכנס למבנה יותר, למה את הסף?